שלום, הגמרא אומרת, אין גשמים יורדים, אלא אם כן נמחלו עוונותיהם של ישראל. זאת אומרת, הגשם הוא לא רק שוטף את הלכלוך מהרצפה, גם שוטף עוד הרבה דברים אחרים. מאיפה למדו את זה חכמנו? יש פרק בתהילים שפשוט מצווה לקרוא אותו. פרק פה-ה בתהילים הוא פרק שמדבר על זה. למצח לבני קורח מזמור, רצית אדוני ארצך, שבת שבות יעקב, נשאת עוון עמך, כיסית כל חטאתם סלע. כך מתחיל הפרק, הוא מסיים בגשמים. גם אדוני ייתן הטוב, וארצנו תיתן יבולה. אז איך הארץ נותנת יבולה? אנחנו חושבים, הגשם יורד, והגשם אחר כך מצמיח את היבול. אומר הפסוק, לא, יש משהו לפני הגשם. הגשם הוא ביטוי לנתינת הטוב של הקדוש ברוך הוא. גם השם ייתן הטוב. וזה מתגשם לגשם ולמים, וארצנו תיתן יבולה. אבל לפני כן, לפני שהשם נותן הטוב, השם מאיר לנו פנים. חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. ולפני כן, הקדוש ברוך הוא, תשוב תחיינו ועמך ישמחו בך. ולפני כן, נשאת עוון עמך, כיסית כל חטאתם סלע. זה הסיבה, זאת הסיבה שבגללה אנחנו מבקשים על גשמים מיד אחרי סוכות שבא אחרי כיפור. כי בהתחלה כיפור, נשאת עוון עמך, אחר כך אתה הקדוש ברוך הוא, תשוב תחיינו, עמך ישמחו בך, זה סוכות. אראנו אדוני חסדך, וישעך תיתן לנו, ואחר כך גם אדוני ייתן הטוב, וארצנו תיתן יבולה. איזה זכות, כשאנחנו מבינים שהגשמים זה סוף תהליך, או סוף שלב שמתחיל בכפרה גדולה. כל טיפה של גשם משמחת אותנו, כל טיפה של גשם אנחנו מודים עליה, כי כל טיפה של גשם מספר את סיפור ענק, סיפור של אהבת השם אלינו. איזה כיף. Moment of wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.